גיא, בגביע כמו בגביע, הכי חשוב לעבור, איך הרגשה אחרי המשחק? האמת היא שזו תחושת תקלה, כי היה לנו משחק קשה, והתחלנו את המשחק לא טוב, ספגנו שער מוקדם. היה מאוד קשה לייצר כדורגל יותר טוב ממה שאנחנו רוצים בגלל התנאי מגרש. אני חושב שגם לא היינו בסיינו היום, ולא שיחקנו את הכדורגל שאנחנו רוצים, אבל בגביע באמת אין חוקים, ויש דברים שלא כתובים בספר שקורים בגביע, ואני שמח שהצלחנו דווקא בדקות האלה לחזור ולהשוות את המשחק. ובחצי שני החילופים עזרו לקבוצה לעשות 2-1 ולעבור לשלב הבא. אתה יודע, בסיבוב כזה, במפעל כזה, כמה קשה להיות בפיגור ובידיעה שאם זה נגמר ככה, אין אפשרות לתקן? יש לנו הרבה ניסיון, וזה משהו שאמרתי לשחקנים לפני המשחק, שאסור לנו לטעות, ואני יכול לשתף אתכם שבמחצית אמרתי להם שטעינו, ואולי אפילו לא מגיע לנו ה-1-1, אבל הצלחנו לחזור. ובחצי שני אנחנו צריכים לנצח את החצי השני, ואני שמח שזה מה שעשינו, ואנחנו נלמד מזה לשלב הבא. שפוגשים עוד יריבה חזקה, בני סכנין בבית, איך חוזרים לנצח גם בליגה? קודם כל אנחנו נתקן ונעבור על הדברים הלא טובים שעשינו בסמי עופר, כי הליגה בעצם זה הלחם והחמאה שלנו. אנחנו רוצים להמשיך, כי אנחנו עושים דברים טובים בליגה, ואנחנו רוצים להמשיך שם, ובטח במשחק בית שלנו להביא את כל האנרגיות שלנו ואת הכדורגל שאנחנו רוצים לראות. יש לנו זמן להתאושש, מחר אנחנו ננוח, זה יום שבת, ובראשון ושני נעשה הכנה טובה לקראת סכנין. תודה לכם.